שלום, אנחנו כבאים בעמיחי. התפקיד שלנו הוא לתקן את המצב, בכל מצב. אם זה לכבות שרפות, אם זה להוריד ילד מנבצים מהעץ, ואם זה למצוא אוכל לצמחונים. איך אנחנו מתקנים את המצב? איך אנחנו מכבים שרפות? איך אנחנו נותנים לילד צמחוני אוכל שהוא לא שניצל תירס? מים, הרבה מים. איש חשוב פעם אמר לי, מים זה חשוב מלך. זה כיף וטוב וכיף וטוב. רוצים לראות איך אנחנו עושים את זה? יש צמח מת? מים! חובשת, כואב לי הראש. כואב לך הראש? מים. הצילו, אני תקוע. אוי ואבוי! מים! לא שטפתי ידיים? מים. מדריך, למה ביום טיול לא קיבלנו שקם? קיבלנו פרקליט ולא... מים! מה זה שלוליות במגרש? חייב לטפל בזה. מזל שיש מים. קדימה צווי הנינג'ה, הידד במטאטה. מים. דיברתי עליי באנגלית עכשיו? מים. משחקים פוקר על שקם? מים. לכלוך. מים. וואו. צריכים מכות? איזה כיף שיש מים. מישהו צריך מים, יש בעיות? מה אתה עושה? יותר בעיות עם מים. מה הבעיה? אבל אסור לשפוך מים במחנה. אז איך פותרים בעיות אם לא עם מים? אהבת חינם. אהבת חינם? אהבת חינם. שימו לב אל הנשמה, לשם שמו והחלמה, לאורה כאור החמה, שבעתיים אור הבוקר. שימו לב אל הנשמה, לשם שמו והחלמה, ואורה כאור החמה, אנחנו בני דודים. שבעתיים כאור הבוקר.